לעוד פרק רדסטון איתי, והמון ילדים אמרו לי שאולי אתם לא יודעים פעם, אבל כל הזמן היו עושים מכונות מרדסטון ודברים כאלה כדי שלא ישתלטו להם על הבית. היום אין כזה דבר, אף אחד כבר לא עושה מכונות. אז אני החלטתי לשחק כמו פעם. למה? כי אם אני אשחק כמו פעם עם רדסטון וכאלה, אז זה יהיה הכי חזק בעצם בסרבר, כי אף אחד לא עשה הגנות או דברים כאלה על הבית, מלכודות, הכל. בקיצר, היום באתי ללמד אתכם משהו קל לעניין וקצר. כמו שאתם רואים, זה עם החוט הזה, עם סטרינג. פעם היו עושים את זה גם בלי סטרינג, שנגיד זה היה הבית, הילד עומד פה נגיד מחוץ לבית ועושה את זה. אני גם אעשה את זה אחרי זה, אני אראה לכם את זה. בינתיים אני אראה לכם את זה. מה שזה עושה זה ששלושת אלה נפתחים, ואוי, אני נופל אל הבא. אפשר לעשות את זה בדילי, כמובן זה ממש קל. כמו שאתם רואים, היום יש את הסטרינג, אז זה בכלל יותר קל. כאן אני ניסיתי, אני לא יודע למה, אבל מקודם זה משהו אחד לא פעל לי. אז היום אני הולך ללמד אתכם את זה. קודם כל אנחנו חופרים בור של כמה אנחנו רוצים? 6. כי אנחנו רוצים 2 ו2, אז זה 6. כל אחד תופס 3. 1, 2, 3, 4. יש לי 4 בינתיים. 6. אוקיי? פה אנחנו שמים סטיקי פיסטון. סליחה. אחרי זה צריכים לקחת עוד, שתדעו. פה שמים סטיקי פיסטון. וכן, פה שמים סטיקי פיסטון. ככה. אוקיי, אנחנו גם מאחוריהם עושים של 2, ובשני הצדדים כמובן. וככה, יופי. אל תתייחסו לזה. עשיתי סרטון עם חבר על רכבת הרים, משהו נחמד, קצר וזהו. אנחנו שמים כאלה רפיט, שנגיד אם אני הייתי שם רדסטון, תראו מה היה קורה. הם היו נתפסים ביחד, ואז לא הייתי יכול להפעיל את המכונה בעצם. אבל אפשר גם לעשות רדסטון רפיטר, זה איך שאתם רוצים. לא כל כך אכפת לי. וכמובן מחובר לכאן. אוקיי, נשים פה בלוק. אותו דבר נעשה בצד הזה. צריכים לכוון את החץ. אתם רואים פה חץ, רואים בדיוק איפה שהרפיטר עצמו, שיהיה לצד של הסטיקי פיסטון. אנחנו מחברים כאן, ויש בלוק. מה שמים על הבלוק הזה? שמים את ההוק, לא יודע איך בדיוק קוראים לזה, ואז אני עובר. עכשיו זה לא פועל, עובר. למה זה לא נכון? אני אסביר לכם מה אתם צריכים לעשות. אתם צריכים לשים פה, סליחה, קודם כל אני אסביר לכם שיהיה יותר פשוט. מה שקורה זה שכשאני דורך, הסטיקי פיסטון פועל, כשאני לא, הוא מחובה. אז אני צריך כשאני דורך הוא לא פועל, כשאני לא דורך הוא רגיל כמו תמיד. עכשיו, מה אני עושה בשביל זה? אני שם ככה, מחבר רדסטון, יופי. ככה, רדסטון, יופי. עכשיו, אני בא, סליחה, נכון? אני יודע מה קרה. זה שלא תיתו ככה, כי אז זה מחובר לזה. אז הוא בעיה אחרת. הנה אתם רואים? רגע, למה זה לא פועל? זה משהו שיכול להטריף אותי. מקבל את האנרגיה מהחוט הזה, עדיין פועל. אוקיי. זה כבר משהו אחר. אם אתם רוצים שזה לא יקרה, אז אתם צריכים להרחיק בקצת את הבלוק הזה. בואו נרחיק פה, ונעשה פעם דילי קטן, שהבלוק עדיין אתה תיפול במקומות הראשונים, אפילו ראשון שני.
ולא בשלישי רביעי או משהו כזה. עכשיו תראו, סבבה, הכל עובד, הכל סבבה. עכשיו זה שוב פעם ככה, זוכרים צריכים לשים רדסטון, חבר, רדסטון, חבר. בגלל שגם התרחקתי אז לא משנה, גם זה לא זה. יופי. עכשיו, זה פועל, הכל טוב. למטה כמובן שמים דאבה, הייתי צריך לשים את זה עוד לפני שהתחלתי, אני יכול שנייה להרוס ואז להחזיר. שמים נגיד בור של 2, אני עשיתי עולם שטוח. שמים פה לבה כאן. לא. עכשיו אנחנו מחזירים ומכסים. עכשיו, איך מכסים? יש הרבה ילדים שאומרים שאחרי שהם מכסים זה לא פועל להם או משהו כזה ודברים כאלה. זה כי הם לא מכסים נכון. תסתיקי פיסטון זה בסדר, אפשר לעשות ככה, זה לא משנה. אותו דבר צד שני, ואפילו כדי שהם לא יחשבו שזה עשיתם איזה משהו, תעשו נגיד גדר, כאילו זה גדר, ראיתם? איך מכסים את זה? את זה מכניסים בתוך ככה ועושים מזה ממש אר קטנצ'יק. זה ככה, ראיתם? שיהיה לזה חור קטן, אבל שלא יהיה החור בולט, אז תרחיקו אותו קצת, לא כל כך שונה, אף אחד בכל זאת לא רואה את זה, אף אחד לא שם לב. סליחה, ולהסתיר את הרדסטון טורץ'. עכשיו, איך מסתירים את רדסטון? רדסטון זה כבר משהו אחר, אסור לכם לשים כאן, פה אסור, ראיתם? כי הבלוק הזה מפריע לירידה הזאת של הרדסטון. הבנתם? זה מה שקורה לכם הרבה נכון? אומרים לי שכשמגיעים לחלק הזה הם פשוט לא מצליחים. זה מה שקורה, אני חסה אפילו מבפנים, לא אכפת לי כל כך. בירידה אם אתם כבר רוצים לחסות ממש, תעשו גם כאן עכשיו. ואז גם מאחורה זה לא יראה ממש. זה בערך הר שאתם עושים, אפילו כדי שלא יכלו לקפוץ. הנה ההר שלכם. ואותו דבר כאן, אין לי כוח לעשות את זה כל כך, אבל יופי. נעשה ככה, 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 ככה. ככה, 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 ככה. כמובן. ואז סוגרים פה ופה וכאן ממלאים. ועכשיו המכונה שלנו בעצם מוכנה. הנה נגיד שם זה הבית שלי, אני מישהו רץ נופל על אבא. אם היה לי קצת יותר מקום שם למטה, הייתי גם עושה שאם אתם נגיד רוצים שהדברים שלו לא יישרפו, תעשו איזה ירידה גדולה כזאתי, ולמטה תשימו פה שלטים מתחת כדי שהלבה לא תיפול, ושהוא באמצע נשרף, ואז הוא נוחת על מים, הדברים שלו נוחתים על מים, ושמישהו יעשה שם סט הום או משהו כזה. וזה מכונה אחת. עכשיו אני אעשה פאוס, אני אבנה איזה בית קטן, ואני אראה לכם בעצם איך המכונה השנייה עובדת. לא משנה, הנה יש לנו כאן כפר. אוקיי, המכונה השנייה עובדת, זה מכונה שהיו עושים פעם, אני מת עליה. זה מכונה שאתה מסתכל אם יש זומבי או בן אדם או משהו כזה בחוץ, אפילו זומבי, זה לא מבזבז בכלל. עם זה קודם כל אם אתה לא נגיד היית רוצה שזהו
בכלל שיש שם איזה משהו, שמים את הגרבל. סליחה. טוב, אחרי זה אני אקח גרבל, ומה שקורה בעצם שזה פועל, שזה הסטיקי פיסטון פועל, יש מתחת לגרבל משהו שיחזיק אותו. כשהוא מחובה הגרבל נופל. אני אעשה את זה על 2 למקרה שהוא יחליט לבוא מכאן, אני יודע, סתם. עכשיו אני שם רדסטון טורץ' ואני שם ככה. עכשיו כאן תזכרו, צריכים לשים פה כדי שלא יתערבבו, ואנחנו מכניסים את הרדסטון לתוך הבית. לרוב עושים את זה בגובה של 1 למקרה שהאיש הזה לא יפרוץ, או עם הרדסטון אם אתם משחקים PvP או מה שאתם משחקים במיינקראפט שלנו. ואנחנו שמים מתק שמפעיל את כל הרעיון. אני יודע מה, אני אשים אותו ככה. אוקיי, מתחילים לעלות כל הזמן, הנה, עד שמגיעים לגובה כזה בערך, ומגנים על זה כמובן עם איזה משהו, לא יודע, עד מעט אני אכסה את זה. זה פה, נכון? לא, זה פה. אוקיי, שמים ככה, נעשה את כל מה שיש פה, נעשה, איפה זה? רגע, זה ברדסטון שכחתי, ניקח במקום. עכשיו שאנחנו לוחצים, ראיתם איך זה נפל? עכשיו אנחנו עושים בור ממש נמוך, בעיקרון זה ליד עד אופס. נתקן את זה עם איזה משהו אחר. גרבל נשים עכשיו, גרבל, בוא ניקח במקום זה. יופי, אנחנו נבדוק שהמכונה סגורה, כי אם היא סגורה זה פתוח. נשים את הגרבל שלנו, וכשמישהו ייכנס נפיל אותו. כמובן הבור הזה אמור להיות יותר עמוק וזה, אז אתם תדאגו לזה כבר. ואיך לחסות? קודם כל, אם אתם רוצים לחסות שזה יהיה ממש שאף אחד לא יזהה את זה, תחסו איך שיש את הבלוקים שבסביבה. תיקחו, הנה הגרבל עליי, נשים את שנייה, גרבל. עכשיו יש בזה בעיה אחרת, שאם אני אסגר, ראיתם? זה גנב לנו את זה. אוקיי, אז כל הזמן צריכים להחזיר, אבל זה לא כזה נורא. פה אנחנו בודקים שזה פועל, אוקיי. שמים, נהיה לנו אדמה. אם אין לכם גרס באמת, פשוט תחכו עד שהוא יגדל, זה מתי שהוא יגדל. ופה, נגיד עשינו משהו, סתם, לא יודע, עשינו עלייה. ככה וסגרו אותה. אולי תשימו איזה דלת שיחשבו שזה כניסה שנייה או משהו כזה. תחסו, יופי. עכשיו יש לנו מלכודת שפועלת והיא מפילה. לא עשיתי את זה טוב. תבדקו אין פה בלוקים, פה שלא יהיה בלוקים. מצידי לא אכפת לי כאן שלשים ככה ממש וזהו, כי אם יש שם בלוקים זה מושך אותם במקום להפיל את הגרבל שלנו. לטעמת שאנשים אפילו לא היו שמים ככה, תסתכלו. אני אעשה את זה פה. הם היו שמים נגיד כאן את הסטיקי פיסטון ככה, רק לכיוון שלי,
ומעל זה כאילו כניסה, ככה גם אני הייתי עושה פעם, וגיליתי את האמת שזה יותר טוב. אז תעשו את זה מה שבא לכם, זה לא כל כך משנה. מקווה שנהנתם מהסדרות רדסטון. אם יש לכם עוד איזה רעיונות, אני אשמח לעשות עליהם ברדסטון או כל מה שיש לכם, לא ממש אכפת לי. אני מקווה שתעשו לייק ודברים כאלה. תודה שצפיתם ונתראה בפעם הבאה.